רוצה לקרוא לכם פה דבר מאוד מעניין מספר, זה נקרא ספר חיים, קרא לנו כמה וכמה פעמים, של הרב אלקלעי. כמובן נדבר על הגאולה וכולי, והוא אומר פה דברים מאוד מעניינים. אתם יודעים, אתמול היה כל העניין הזה, הצחצוח הזה, עם יש איזה אחד, קוראים לו יצחק יוסף. כן, הוא אמר שם בלוויין שלהם, דיבר בגנות כל מי שעולים להר הבית, כל מי שרוצים את בניין המקדש, בעצם הולכים לפי דרך רבותינו האמיתיים, תורת ארץ ישראל האמיתית, שיש תורת משה, כן? יש מצווה לבניין בית המקדש, ומצוות עשה, מצוות עשה רבות לבניין בית המקדש. במכת הרפורמית, הפסאודו חרדית, הם מתנגדים לזה כבר שנים, מסיבות פוליטיות. בניגוד לכל דברי רבותינו, בניגוד לתורת הרב קלישר, תורת הרב אלקלעי, הבית יוסף שדיבר על חידוש הקורבנות, החפץ חיים, הרבי עקיבא איגר, הרב טכטל השם יקום דמו, כל גדולי ישראל בלי יוצא מן הכלל, בלי פקפוק בכלל, כתבו בזמננו על חידוש הקורבנות, בניין בית המקדש וכמובן עלייה להר הבית, והם הופכים את הסדרים, הם לא מספרים את זה לעם, עושים את עצמם גדולי עולם, קושרים לעצמם כתרים, פשוטו כמשמעו מרחיקים את העם מהגאולה ומקיום המצוות. דבר חמור מאוד, ולכן הרב נחמן אומר לא לתת להם שום אופן תוקף, אסור לתת לאנשים האלה תוקף ושמיכה ולקרוא להם רבנים. זה קאט רפורמית לכל צורך ועניין. ולכן יש פה, בוא נקרא פה מספר חיים. מה כתבו על זה רבותינו כבר לפני, כמעט מעל 150 שנה. ואם אבוננו ענו בנו, ואיבדנו כל שנות הגאולה בתרדמתנו. אומר הרב אלקלעי, יש דבר שנקרא תרדמה, זה נקרא חבלי משיח, חבלי שינה. כתב את זה פה, עשינו איזה שידור במקום אחר. חבלי משיח זה נקרא חבלי שינה. חבלי שינה מעיניי תקומה מהפפאי. זה התרדמה שהקדוש ברוך הוא מפיל על עם ישראל דרך רבנים שאינם הגונים. זה עונש. הרבנים הללו שהם רבנים לא הגונים, שממליכים לנו אותם כאן גדולי גדול, גדולי גדול, גדולי דור, שמתנגדים על הגאולה האמיתית, הם עונש לעם ישראל שזה תרדמה לאבד את שנות הגאולה שהיא השנים האופציונליות. זאת אומרת, הגאולה בכל מקרה תבוא, כל העם עומד לגבות כגבוי דמי. אבל השאלה אם היא תבוא ברחמים ובטוב, או שחס ושלום שלא. גאולה גם יכולה לבוא שלא ברחמים. וזה תלוי במעשינו. לכן נשיא טראחה יש אינטרסים לעכב את הגאולה ולמנוע מעם ישראל לעשות מה שהוא צריך. כלומר, לבנות בית המקדש, לחדש את הקורבנות וכו' וכו'. זה אופציונלי. לכן מסיתים אותם ונותנים להם את התורות הנמוכות הללו בשביל לעכב את הגאולה. למה נאבד גם שנות העולם הבא וכל הנביאים לא ידברו אלא לימות המשיח? שהם תו שנה עולם הבא. יש 400 שנה מתוך השנים של הגאולה, מה שנקרא ערב שבת הרוחני, שבהם השאלה מי שלא טרף בערב שבת וכו'. אנחנו יכולים דרך העבודה שלנו, את התו שנה האלה שאנחנו נמצאים בהם כרגע, אז בעצם התקופה שבה אנחנו נמצאים בה בעיצומה, להחליט אם אנחנו רוצים בגדלות או בקטנות, דרך טרור ופיגועים וכל מיני צרות, או בדרך של גדלות. ואז זה נתנבו הנביאים. וכל הנחמות אשר אמרו הנביאים הם על תו שנה אלו. זה העיקר. זה מה שנקרא מלחמת הרשות. בעל הסולם אומר, מה שוודאי, זה אין בזה עבודה. אבל על הטווח הזה של 400 שנה שיכולים להיות בייסורים ויכולים להיות בדרך תורה, אמיתית, לא בלהגיד אנחנו מחכים למשיח. אלא בדרך תורה אמיתית, על זה כל המלחמה.
וכמובן, יש המון המון גורמים שמושקעים בזה שלא נעשה שום דבר. החילונים לא רוצים בכלל שום דבר, והדתיים גם לא רוצים שום דבר, ואז שום דבר לא נעשה. ולכן הבטיחונו הנביאים שתי גאולות, אחת אהובה ואחת צנועה. זה מה שנקרא שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה. זה הסוד של, זה אחד הסודות שבדברים האלה, כן, זכר פרק א' עוד ג'. ולמה נאבד את הגאולה הטובה המיועדת להביא עלינו וכו'. הוא אומר פה, ואם רבותינו מנוחתם כבוד, לא ביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם באורך הגלות, אפשר, הם ראו שאין גורם ראוי לכך, ולא עצמו כוח. אז תמיד אומרים הרשעים, כשאתה מדבר על הדברים האלה, על החידושים שנתגלו בזמננו, בימות המשיח, ואנחנו חיים בזמן מיוחד. אז הם אומרים, אז למה הרמב״ם לא עשה ככה? אז למה זה וזה לא עשה ככה? שזה, דרך אגב, זה גם לא לגמרי נכון. גדולי ישראל כן פעלו גם בימות הגלות לעשות דברים בפועל. אבל הם שואלים, למה הציונות התחילה רק לפני 200 שנה? כל מיני שאלות כאלה קושיות של בוקיס רוקי. אז אומר הרב אלקלעי, כי העולם שלפני 500, 600, 700, 1000 שנה לא היה אותו עולם כמו של ימינו, היה הרבה יותר מסובך. הם ראו שאין דורם ראוי לכך ולא עצמו כוח. הם ראו שיש הגבלות מאוד מאוד קשות על הדור, ולכן הבינו שזה עוד לא הזמן. אבל מלכי דורנו, אומר הרב אלקלעי, אין מה להשוות בין הדור שלנו לדורות שלפני 1300 שנה. הם מלכי חסד ורחמים, ואוהבי הצדק והיושר. אין מה להשוות את רמת ההתפתחות המוסרית של דורנו, גם אם הסתרה אחר רוצה להראות אחרת, הרי גם אנשים מאוד אוהבים להגיד, איזה דור נמוך אנחנו, עם להטאבים ושמעטאבים וכל מיני תירוצים וגם שטויות. זה לא נכון. האנושות כל הזמן מתפתחת קדימה, מעלה. אבל מלכי דורנו ומלכי חסד ורחמים ואוהבי הצדק והיושר. שימו לב, זה לא כמו שרוצים כל העולם לחשוב, יהודים חושבים שכולם גויים, שכולם רשעים, זה אנחנו והאומות. זה לא נכון. מי שיקרא גם את הספרים של גדולי ישראל לכל אורך ההיסטוריה, יראה שהיו בפירוש מלכי חסד, הרבה לאורך ההיסטוריה, שחז"ל נתנו להם את התואר מלכי חסד, גם בקרב הרומאים, גם בקרב היוונים, גם בקרב הערבים המוסלמים, וגם בקרב הנוצרים. זה לא כל שחור ולבן. ככה הכי פשוט. להישאר כמו בגן ילדים ולחשוב שהכל שחור ולבן. הוא מפליא לעשות הפליא חסדו וטובה עמנו, ונתן גדולה וכבוד לגדולי ישראל, ואת חינם בעיני מלכי הארץ. אבל רבותינו, במי תלוי האשמה? חכמי הדור כביכול, לא הודיעום שהדבר תלוי בבקשתם. זאת אומרת, מי החוליה החלשה בכל הסיפור הזה פה? האנשים שהעם ממליך כרבנים. ואותם רבנים לא עושים את התפקיד שלהם. הם לא מודיעים, כמו פה, שהכל תלוי בבקשה. מהגורמים כאן בארץ, לגורמים בחוץ לארץ. הדוגמה הכי מובהקת שהייתה לנו. שאנחנו צעקנו על זה ככוכיה. שהיה את דונלד טראמפ. דונלד טראמפ כבר בא לארץ, העביר את השגרירות, הייתה שעת כושר שלא הייתה כדוגמתה, לא היו דומות לה הרבה בהיסטוריה. ויושב השגריר, כבר יושב השגריר בירושלים, ויש מסיבה לכבוד העברת השגרירות. והצוות האמריקאי, זה מתואר בעיתונות, הם באים ואומרים לנציגות הישראלית, אומרים שתדעו, מבחינתנו, הצעד הבא זה בית מקדש. והם כזה, הישראלים מסתכלים אחד לשני, לא יודעים מה לעשות עם עצמם. למה? כי הרב הראשי לא הרשה. פייק רבנות ראשית מהסיטרא אחרא, פשוטו כמשמעו. הם אלה שמנעו, הייתה שעת כושר, לבניין ממש. שלא יהיה שם חמאס, ולא שם אש"ף, ולהוציא את כל ארגוני הטרור משם. ולבנות את הדברים בצורה מתוקנת, ואם היו
הייתה רבנות מתוקנת, דברים היו נראים אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. דרך אגב, לא רק אצלנו, אלא גם בארצות הברית היה נראה אחרת. וגם באוקראינה היה נראה אחרת לגמרי. בכלל, הכל היה נראה אחרת לגמרי. ובגלל שלא ניסו את השעת הכושר הזה, זה מה שקרה. ולא עוד, אז אתם יודעים, מה אומרים החרדים האנטי-ציונים? אומרים, לא, הציונים, הם מרדו באומות העולם, וכתוב לא תעלו בחומה, ואסור למרוד באומות העולם וכו'. תראו מה אומר הרב אלקלעי. אבל אתם יודעים מה זה מרידה אמיתית באומות העולם? מרידה אמיתית כשעם ישראל לא עושה את מה שהוא צריך. שהוא לא נהיה אור לגויים. והוא לא מביא את הגאולה, ותקשיבו טוב. ולא עוד, אלא כתרדמתנו ושתיקתנו. היא מרידה במלכי הארץ. מה זה מרידה במלכי הארץ? מה זה מרידה באומות העולם? דווקא כשאנחנו לא עושים את מה שצריך. כי תף שנה אלו עולם הבא לכל גוי הארץ. אומר הרב אלקלעי, זה לא גאולה רק בשבילנו, זה גאולה לעולם כולו. וכשאנחנו מעכבים את הגאולה בצורה כזאת מרושעת, ובאים ואומרים, בן גביר, מי אתה בן גביר שעולה להר הבית? ומה? בן גביר, בן גביר. כאילו בן גביר המציא את הדבר הזה. הם, הגנם בקודש, גם אמרנו, סתום פיך, ככה זה הדרך שלהם. הם, זה דרכם כסל עמו, זה תמיד הם עושים את זה. הם לוקחים את האמת, לוקחים כביכול את הדרגה הכי נמוכה שנושאת את האמת הזאת, ואליה הם מפנים את כל הזרקור, את כל הפרויקטור, כאילו הם בעלי הבית על הזה. זה כמו שיהיה לכם מלך, ואתם תפחדו למרות במלך. אז תיקחו את השוליה הכי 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 זוטרה של המלך, ותגידו, הנה זה הצ'ילי בעלי הזה עשה את הדברים. וככה הם עושים תמיד. ככה הם גם עשו עם הציונות עצמה. כשהם הציגו את הציונות, הם המליחו, הם בעצם אלה ששמו את כל הפרויקטור על הרצל והפכו את הציונות להיות ציונות חילונית. הרי מי חולל את הציונות? הרב אלקלעי והרב קלישר, אבל העלימו את השם שלהם. כי הם פחדו להגיד שהם מורדים נגד הרב אלקלעי ונגד הרב קלישר ונגד הרב נחמן מברסלב שכתב לעלות לארץ ישראל, לעלות לארץ ישראל, לארץ ישראל, לארץ ישראל, לארץ ישראל. אז הם כל החב"ד וכל האנטי-ציונים והליטאים, הם פחדו להגיד ישירות אנחנו מורדים ברב נחמן. אנחנו שמים פס על הרב נחמן. על זה הם יצרו להם בצלמם ובדמותם את הרצל והציונות החילונית וכם. אמרו, זה החילונים עד שליבלות, אז אנחנו מורדים נגנב. אנחנו, הם לא, לא לפי התת, הם לא לפי התורה. אבל כשהיה הרב נחמן, הם פחדו להגיד את זה. אז הם יצרו לעצמם דמות כזאת. אותו דבר בעניין של הר הבית. למה אתם חושבים הם מדברים על זה בן גביר, בן גביר, בן גביר, פתאום הם פותחים את הלוח שלהם על בן גביר? כי הם מפחדים להגיד שהם מתנגדים על הרב קלישר. הם מפחדים להגיד שהם מתנגדים על הרב נחמן מברסלב בעניין של הר הבית. הם מפחדים להגיד שהם מתנגדים על הרב אלקלעי. אין להם בכלל אומץ להזכיר את השמות שלהם. כל הגדולי דור האלה שעשו לנו פה. על החפץ חיים, הם מפחדים להגיד שהם מתנגדים. אז הם יוצרים לעצמם בן גביר. אבל אלה רבנים מהסטרה אחת, ואסור לתת להם שום תוקף. אבל אנחנו אומרים, מי שנותן תוקף לרבני הסטרה אחת, הוא גורם הסתפלות ישראל במקום מהשוב. אותו דבר שהיה לנו בהר הבית. כבשנו את הר הבית. נתנו תוקף לכל העובדיה יוסף וכל הליטאים והחבד, ומה קרה? סיכו אותנו משם, מהר הבית. למה? כי נתתם תוקף לרבנים ששקר במקום לאמת. תקשיבו טוב מה אומר, אבל לא עוד אלא כי תרדמתנו ושתיקתנו היא מרידה במלכי הארץ. זאת נקראת מרידה באומות. לא לבנות את הר הבית, לא לבנות את בית המקדש, זאת מרידה באומות. למה? כי גם להם יש אינטרס בכך, כי זה גאולה גם עבורה. כי תף שנה אלו עולם הבא הם לכל גוי הארץ. כנזכרות ט', לכולם נתן אותות הנזכרות רוח, אש, דם, וכל הנחמות הנזכרות יש להם חלק. זאת אומרת, שלא נבנה, ואנחנו לא עושים את התפקיד שלנו, זה לא רק מלחמות וצרות וטרור עבורנו, זה טרור לכל העולם. ותראו למען השם לא צריך היום הנוכחות, זה לא מיסטיקה. מי היה מאמין שבצרפת יהיו מקומות שאתם לא יכולים להכניס בקבוק יין, בפריז, מפחד מהאומה, מאסלאם, משריעה, מחוקי שריעה, יש מקומות בפריז כבר, כתוב, לכאן לא ניתן להכניס אלכוהול, לא ניתן להכניס יין. זה בגללכם. אותו דבר באנגליה. מי היה מאמין לפני 50 שנה? מי שהיה אומר לכם? מי שהיה אומר שבפריז
לא יהיה אפשר, אנשים יפחדו להסתובב עם בקבוק יין ברחוב בגלל חוקי שריעה, היו צוחקים עליכם כאילו אתם משוגעים. והנה הצלחנו להחריב את העולם בצורה כזאת. זה לא רק בהר הבית שעשו לשתות מהברזיות, זה מחלחל הרעל הזה לכל העולם. טירוף הדעת הזאת, טירוף, טירוף, פסיכוזה. כי חפץ השם למען צדקו שכל מלכי האדמה על האדמה יתאמו מברכות העולם הבא. זאת אומרת, הגאולה נוגעת לכולם, לא רק לנו, לכל העולם. כמו שנדבר בסוף כתובות, עתידה חטא שתתמר כדקל, עתידה חטא שתקשתי כליות של שור הגדול. הוא מביא הנבה אחת בקרון או בספינה ומניחה בזווית ביתה ומספק עמנה. וזה הבטחות אגדיות, כן? אבל זה נוגע לכל, הגאולה עצמה נוגעת לכל העולם. והנער בן 100 שנה ימות. אלה וכהנה בברכות העולם הבא, למען הכירו וידעו כל שווי תבל, כי השם הוא האלוקים בשמיים מעל ועל הארץ מתחת עינו. כי אז זה הפוך אל עמים שפה ברורה, לקרוא כולה בשם השם ולעבדו שכם אחד. אל עמים! אל עמים, לכולם. זה חזון הנביאים, לכל העולם. ולכן לא לבנות את בית המקדש למרידה באומות. ולכן לא לעלות להר הבית למרידה באומות. כי אנחנו שלוחי מצווה שלהם. אנחנו כעם ישראל שלוחי מצווה של כל העולם. וכשאנחנו לא מקיימים את המצווה הזאת, את המצוות הללו, אנחנו מורדים בכל העולם. זה התפקיד שלנו. והדברים האלה הם לצביב לכבוד בכל מכי הארץ. כי אני אחשם לכם מכל אויביהם, ולא ירים איש את ידו ואת רגלו, ולא יריבו הנער בזקן ונקלה בנכבד, וחרם לא יהיה עוד. כי יתן השם את רוחו, רוח חן ותחנונים, רוח חוכמה ובינה, ומלאה הארץ דעה, וינהגו את מלכותם בנחת ושובה, בשקט ושלווה, מנוחה לחיי העולמים, כי אין מלכותה דרכיה. זה מה שנקרא, הבאנו שלום עליכם. לא ייתכן שלום שיש במרכז ירושלים ארגוני טרור שצועקים חייבר חייבר, ולשרוף את אמריקה, ולשרוף את ארצות הברית, ולשרוף את ישראל, יוצאת קריאות האלה מירושלים, מהרבן. לא ייתכן, אנחנו הריבון פה. אם אנחנו נותנים לארגוני טרור במקום לבית המקדש להיות שם, שזה היה התפקיד שלנו, אז אנחנו מביאים חורבן והרס לכל העולם כולו. מה מסובך פה להבין? ומי האחראי? רבני השקר. ומי אחראי לרבני השקר? מי שממליך אותם במקום להקשיב פה, להקשיב לאמת, ועדיין כשהאמת הזאת נמצאת, ועדיין להגיד גדולי ישראל עשו, אז אתם שקרנים. אתם שקרנים ורמאים ואתם לא רבנים. רמאים גמורים, אתם 74 שנה הצלחתם להעלים על הספרים הללו והכתבים האלה, אתם מהגיהנום ישר. וזה פשע פלילי לא רק נגד עם ישראל, זה פשע פלילי נגד העולם כולו. פשע פלילי לחלוטין מה שנעשה פה. זה שאמר כתוב, הקשיבו אליי עמי ולאומי אליי יאזינו, ככה כתוב בנביא, נכון? זה הנבואה הזאת, זה נבואת ישעיה. כי תורה מאיתי תצא ומשפטי לאור עמים ארגיע. כן? מה אומר הנביא? הקשיבו אליי עמי ולאומי אליי יאזינו, כלומר לעם ישראל, מה תקשיבו ומה תאזינו? כי תורת מאיתי תצא ומשפטי לאור עמים ארגיע. אור עמים, לכל העמים. רוצה לומר, משפטי דענו העולם הבא, זאת אומרת תורת הגאולה, כאן נזכר פרק ג' לאות א', דרך אגב, תורת הגאולה זה תורת פנימיות התורה, שחלקים ממנה, אמר בעל הסולם, חלקים מתורת ההשפעה, תורת הגאולה, פנימיות התורה, נוגעים לכל העמים, זה לא נוגע רק לעם ישראל. בעל הסולם אומר, יש לו מאמרים, מאמרי מתן תורה אומר, ערבות הדדית, לפי שיטת רבי אלעזר ורבי שמעון, ערבות הדדית ואהבת לרעך כמוך נוגע לכל באי עולם. וחלקים מהתורה, תורת ההשפעה, בעל הסולם אומר, צריך להיות, להגיע לכל העולם, לכל העמים. ולא ישמע, לאור עמים מרגיע שינוחו וירגעו במלכותם, בחצריהם ובתירותם, ולא ישמע עוד חמאס בארצם. לא ישמע עוד חמאס בארצם. זה ממש פשוטו כמשמעו, הפך, אנחנו עושים הפך הדבר. יש לנו חמאס מהר הבית, הם אפילו עם הדגלים שלהם. חמאס כתוב חמאס בשביל להראות לכם. טיפשים, אתם לא עושים את חזון הנביאים. חמאס, ככה כתוב. שוד ושבר בגבולם. והם יעשו רצון קונם בעונם ועונם, כי אוהבי מנוחה,
היום אנשים אוהבים את המלוכה, לא רוצים לצאת למלחמות ובלגן. אנשים אוהבים שלום. והם הם ורודפי צדקה וחסד, והם יצאו חיים צדקה וכבוד. וישאו ברכה מאת השם וצדקה מאלוקי ישוענו, אשר ברכו השם צבקות לאמור, ברוך עמי מצרים, ומעשי ידי אשור, ונחלתי ישראל. ככה כותב הנביא. גם הבאנו את הפסוק הזה בשידורים על דוברי העברית עם אחד. אותו פסוק, ממש, ממש אותו פסוק. מה אומר הפסוק? שוב פעם, זה פסוק מנבואת ישעיה. מה אומר ישעיה? וישאו ברכה מאת השם וצדקה מאלוהי ישוענו. מימי הם ישאו ברכה? מאלוהי ישוענו, מהקדוש ברוך הוא אלוקי ישראל. אשר ברכו השם צבקות לאמור, ברוך עמי מצרים, מצרים גם עם של הקדוש ברוך הוא, ומעשה ידי אשור, וגם אשור, ונחלתי ישראל. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מצרים, אשור וישראל. לעתיד לבוא, יהיו כל העמים ביחד. בצוותא חדא בשלום. זהו שאמר רבנו זכרו לברכה, שבעבור גילוי סוד הגדול של פסוק זה, ואת הבנים תיקח לך, ימי ערך יש גאולת ישראל, פה הוא מדבר, הוא מביא מרבי אליהו האיתמרי, יש פה כל הספר מבוסס על זה, על הקבלה שלו, כי הוא העיר עינינו בתורתו, הוא הגנוז הצדיקים לך על המבס. חברים, יישר כוח, בוקר טוב לכולם, דברים חשובים, בוקר טוב.